אנחנו נמצאים עכשיו, ופחות מחודש לפני פסח, אחד הדברים שמרן הרב היה מזהיר בהם, להימנע ככל האפשר ממכירת חמץ. יש בזה הרבה ספקות הלכתיים, במיוחד שלא משאיר את זה בבית, לפעמים זה בהישג יד שלו. הדבר הטוב ביותר, מי עכשיו לזכור, תעשה כל מעמד שלא יהיה לך בבית חמץ בכלל. לא מדבר על דברים שנגיד שימורי תירס או אפונה, שאין בהם באמת חשש חמץ, רק הם לא בהכשר. ותשים אותם בצד. או כלים שאתה השתמשת בהם בחמץ ולא הכשרת אותם, גם אפשר לשים אותם בצד, לסגור אותם בארון סגור. אבל חמץ ממש, כמו יטריות, כמו בירה, כמו דברים כאלה, זה מאיפה הכולה למכור אותם? זה היתר שנעשו, עשו אותו לצורך עסקים, חנויות, שבאמת מיועדים למכירה. אבל אדם פרטי בביתו צריך לדעת להשתדל שלא יהיה לו שום חמץ ממש, וזה מתחיל מעכשיו. אל תקנה חמץ שלא צריך, מה שיש לך תגמור, ואם נשאר משהו, סרוף אותו. אין בזה בל תשחית. וזה דבר, הנהגה טובה שהרב לימד אותנו, הנהיג אותנו, באמת ככה היו עושים את דורי דורות, רק בשנים האחרונות הפכו את התעשייה של מכירת חמץ. עוד דבר, גם אחרי שאתה בבון, אין לך חמץ, בסוף תעשה מכירת חמץ. למה אולי נשאר לך, מהיות טוב, תעשה גם את זה. אבל זה מי עכשיו אדם צריך לשים לב, הגיע לפסח, לא יהיה לו בעיות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.